ממוזג האולם מעוברר. כשניכנס לאולם הפשוט, חכה לנו על הבמה תמונה פשוטה. במה ריקה ורק שלושה מיקרופונים. אמר לי נהג מונית אחד פעם, כשנסעתי איתו, אמר, אתה רואה פה את החתך שיש לי בזה? אמר, הייתי בבית החייל. וכשהמסך נפתח וראיתי את שלושת המיקרופונים, ידעתי שפה יעמוד גברי, פה שייקה ופופולי, וצחקתי ככה שהתכופפתי וקיבלתי פה מכה, ומזה החתך. אחוזי התרגשות, נמהר לתפוס את מקומותינו על הכיסאות הפשוטים, רק בכדי לגלות שהאיש בשורה לפנינו מסתיר. או אז נפנה אליו בזו הלשון. אדוני, אתה לא מזכוכית ואבא שלך לא זגג. אם הטיפשות הייתה מחלה כואבת, אתה כל החיים היית בגבס. אני אעשה פרצלציה מהפרצוף של הקונצרטינה הזה. אתה תיתן לי את הכבוד המגיע לי. אתה הבנת את זה ברוך. הצופים מסביבנו הצטרפו בחדווה לשיח הציטוטים, ועד מהרה האולם כולו יחליף פתגמים ומכתמי חוכמה. כל המוציא דבר כללה מפיו, ינעל אבי אבי אביו. Put the ball in the sack. קח לך מנטול אחד או שניים או עשרה. זה רעיון וזה רעיון. קח אבא של זיחה, קח אבא של זיחה. תהיה גבר, תשפיל את עצמך, תהיה גבר. אריק, פעמיים מרטיני כחול מוטה. ואז האור באולם יכבה, זרקור יעלה לאיתו על שלושת המיקרופונים, שאל הבמה יעלו, לאט לאט, בניחותה, שלושה גברים בחליפות שחורות. בחיים הכל עובר, השנים חולפות מהר. בחיים הכל עובר, השנים חולפות מהר. הלו זה אגדה ישראלית, הגשש החיוור. זה הדבר הכי ישראלי שאני מכיר. כן, הגשש החיוור הם אכן אגדה ישראלית. אגדת דשא. בשנם. וכמו בכל מיתולוגיה טובה, לידתה של אגדת הגשש מתחילה במותה של אגדה קודמת. חבר'ה, חבר'ה, רגע, רגע, מנדל צווינגי ופושקש משחקים בכדורגל כאן אצלנו במגרש. הגשש יצא מן התרנגולים, שלושתם היו שם. שלושתם גם עבדויים לא מפולנית. הם יזמו. הבחורים מלהקת הנחל יזמו ואמרו, הווה, הווה, בואי נמשיך בחיינו האזרחי. אמרתי, 100%. ואז אימצתי את השניים משריון שעבדתי איתם, ושייקה שהיה בלהקת פיקוד בגדנה, וליקטנו מתוך הקיים. זה יצירת אופיית של תנועה וקול, וחיבור מדהים, שילוב של... נורי פולני, והעמדה, מה שנקרא, זאת אומרת, הבימוי, הכוריאוגרפיה של הדברים. על כל מילה, על כתף, על... כל מילה, כל זנב של חתול, ראית. שנות ה-60 היה עשור, מצב הרוח האזרחי היה נעים וטוב, מלא תקוות, כולם היו בראש אחד. לא היה לך בכלל חשש שלא תצליח או וכדומה. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, אנחנו לפוצץ את השמונה. האיש שימקד את הזרקור דווקא על שלושת התרנגולים האלה, יהיה מנהל הלהקה, פשנל. לתרנגולים הוא מגיע אחרי מרוץ מפואר לצמרת, אותו התחיל כנהג המונית של שחקני הקאמרי. מאז הוא הספיק להציל את תיאטרון זירה מקריסה כלכלית, בעזרת הלהיט הכביר מוישה ונטלטור. משם הוא המשיך לתפקידי הפקה וניהול בבצל ירוק, ובשירות הצמד הפורה חפר בן אמוץ. בדרך, הוא קרא ברית חברית ועסקית
עם שני המגה סטארים של התקופה, חיים טופול ואורי זוהר. ב-1963 קורית פאשה ברית חדשה, עם שלושה שמות הרבה פחות גדולים, לעת עתה. האגדה מספרת שפולי, גברי ושייקה ישבו בדיזינגוף ודיברו על מעלה, שלפתע עצרה לידם בחריקת בלמים, מכונית שברולט לבנה, ובתוך הפאשה שהציע להם להצטרף אליו לסיבוב קטן. הסיבוב הקטן הסתיים בשותפות גדולה. סביבתו של פאשה מקבלת בתמיהה גם את השותפות וגם את השם המוזר שהוא מציע לשלישייה החדשה, הגשש החיוור. שימו לב, שימו לב. של מי? של הגשש החיוור. נורא חששתי. כי כשזה היה תרנגולים, שרים ונעמי פולני, זה נראה בסדר, הם עטופים. פתאום שלושה, שכל אחד לחוד לא נראה כמי ש... הוא שחקן מרכזי בבמה העברית. הגשש החיוור? כן, הגשש החיוור. הלהקה הטובה ביותר בארץ, שלישיית הגשש החיוור. ומוזר, גם השם, הגשש החיוור. היה לי קצת מוזר, להגיד לך את האמת. וזה עוד רק חזרה. נעמי שמר אמרה, נדמה לי, אני ללהקה ששמה הגשש החיוור לא כותבת. מזכות המודעה בעיתון, שלישיית הגשש החיוור, בתוכניתם שמחת סקנטי, במעדון הסנטר הכפול ביפו. זה היו שלושה מותגים שאף... אני לפחות לא הבנתי. אני בדרך אמרתי שאני הולך להופעה של שלישיית הסנטר הכפול במעדון הגשש החיוור. ופאשה עם החושים היוצאים מגדר הרגיל שלו, הבין שהשלושה האלה אפשר לעשות איתם משהו שבהתחלה בכלל הוא ימכור אותם לאגודה למען החייל, לנופש של חיילים. אחרי החידונים של שבח וייס יופיעו הגשש. אבל גם האוזן של הספקנים לא יכולה להישאר אדישה להרמוניה הקולית המוצלחת של הגששים, שאמורים בסך הכל להיות שלישיית זמר, מין תרנגולים קומפקט. מה הוא עושה? מה הוא עושה? מה שמרגיז פה עוד, זה שבעצם ברור מאוד. מה הוא עושה? מה הוא עושה? פאשה אפילו מפקיד את בוגרי הסדנה של נעמי פולני, בידיו של בן זוגה בימתי בצ'יזבטרון. ומי זה היה הליצן השני? זה שייקי אופיר. שייקי אופיר! באו שלושה בחורים שונים באופיה, מספר אופיר, ואיחד אותם רק דבר אחד, מתנועה רכה, נשית, ילדותית. הם שרו כמו שנעמי רצה שהם ישירו. היו היה פנס בודד בקצה שכונה. אופיר מחליט ללכת הפוך, נגד דין התנועה של פולני. את הסנדלים התנכיות של התרנגולים הוא ממיר בלא פחות מחליפות. דבר אחד לא אהבתי אצלם, בהתחלה, רק בהתחלה. אני לא אהבתי את הגישה לבגד שלהם, הם ראו את זה כערך עליון, החליפה. שייקי היה איש של חליפות. שייקי היה איש של נימוסים, איש שידע כזה, מה שנקרא, להחזיק את עצמו טוב. להתייחס יפה, ולכן הוא עצמו היה מופיע גם עם חליפות. המשפט כבודו של אדם על בושו, זה היה המשפט ששמעתי לפני שראיתי בבית הספר, טוב למות בעד ארצנו. ואני זוכר למשל אירועים חגיגיים במעברה, נגיד היום שדוד בן גוריון הגיע. וכולם הפקו את החליפות הכי יפות, כי הייתה עוד חליפה יפה ששמרו לחתונות, ואני לא אשכח בחיים את מבט האכזבה שעצרה המונית השחורה של מפאי, נפתחה הדלת ויצא בן גוריון עם מכנסיים קצרים וחולצה קצרה בצבע חקי. זאת אומרת, המשיח לרגע יחזב, המשיח לא היה פרנג'י. נהיה לכם חליפה ואני בא בכלל. אנשים היו לבושים במכנסיים קצרים בחקי, ואז באים לך הגששים לחור המזוין שאתם גרים בו, קודם כל, אנחנו מכבדים אתכם. אנחנו פה ואנחנו חגיגים ואנחנו חשובים ואנחנו באים מהשואו ביזנס, מהזה, מקפה פינאטי או מאיפה שהם באו. זה היה הדבר הראשון שאת קיבלת. אני חושב שזה היה נורא חשוב. בנוסף לחליפות, אופיר תופר לגששים תמונת במה קטנה וחסכונית. למדו שלושתם פרונטלית, אפילו בלי נק מייקים, פשוט עם מיקרופונים, סטנדים, לא היו צריכים כאילו הרבה תנועה. מתוך מחסור הגעתי לדרך הזו, הוא אומר. לא להופיע עם הגב לקהל, כי אז הטקסט לא יעבור. זה לא כמו הצגה בתיאטרון, שיש אקוסטיקה או מיקרופונים תלויים.
השיטה הנכונה עבור הגשש הייתה הסטנדאפ קומיק. מול מיקרופון, שלושה ביחד. אחד ידבר. בדקה 86 של משחק התרומם ראש כנוניה מטריבונה של אוהדי בית"ר, הוציא מכיס שלו חצוצרה והתחיל לחרצץ. שני יגיב. לחצרץ, יא אבס. איפה זה שני? לא לחצרץ ולא לחרצץ. לחצצרץ. הגששים לא רק ייראו אחרת וינו אחרת מהתרנגולים, הם בעיקר ידברו אחרת, אבל לגמרי אחרת. אתה לא צריך לגמגם, תדבר אוטוסטרדה. תבוא סוף כסלו, תחילת נובמבר. אמריקה, ברסנו, אמריקה. טבריאני לטבריאני, אינדיאני. אתה ישר כמו פלס מים עקום. אופיר שומר על משמעת העבודה הפולנית של נעמי, ופותח את ימי החזרות בשש בבוקר. רק מה? לברכת גורדו. שייקה פולי וגברי מגלים ששחיית הבוקר היא החלק הפעלתני ביותר של ימי החזרות, שהם מוקדשים ברובם לשיחה בטלה ולמופע יחיד מרתוני שאופיר מציג להם במשך ימים ושבועות. שייקה עשה הצגות כל הזמן. שייקה כשהלך ברחוב עם עצמו לבד, הוא עשה הצגות. הוא כזה, פעם אחת ישב בכסית. והוא הזמין שניצל. הזמין שניצל. הוא עשה עם המזלג ככה על השניצל ואמר, מה זה קשה, קשה, קשה. אתה לוקח את השניצל ביד ואמר, תסתכל אתה לבד. והוא התחיל לתת מכות עם השניצל על השולחן, העיף את השניצל למעלה, הוריד למטה, זרק לפה, אתה לא יודע מה עושה, הוא עשה קטע שלם, כמו בירטואוז עם השניצל, הוא אמר, מה זה השניצל, אני אקח, תחזיר לזה, אתה מבין? 3-4. הפועל יוצא בבוקר לעבודה, רון ארבע וואקום. איך הקפה, אה? עלי, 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 תעשי הבית הזאת שאת שם לחבר'ה, צ'או, באו, באו, באו. רגע, בן אדם. כל מי שיש לו שכל בראשו והומור בבטן, שיקח קלטת של שייקה אופיר, ישים בווידאו, ישב וילמד. אז עוד פעם, מבוקר, להשתכל עליי, אני נותן כניסות ויציאות. יופי נחמה. בובי, יא בובי, תכנסי בבית לפני שאוכלו אותך הזבובים. זה מין ארץ ישראליות כזאת, שאתה אומר, אוקיי, נניח שזה קיים, נניח שיש את המושבניק הזה. בגליל, נניח שיש את הדוקטור טיכון. אחרי זה אמר לנו דוקטור טיכון. אין העין של הבן אדם יכולה לראות את המקרוב, אלא אם כן היא מזוינת. אז במערכונים של שייקה אופיר, שהיית שומע את כל הטיפוסים האלה, היית משוכנע שהארץ מלאה ביישובים, בגליל שהוא נורא רחוק, וששם מדברים עם בית וירושלים. הזיכרון שמעדד בכל הקריירה של אופיר, הזיכרון שאליו הוא מוביל גם את הגששים, הוא זיכרון ילדותו הירושלמית. דומה שהרגע המגדיר שלו, כקומיקאי וכאדם, היה יכול להתרחש רק בירושלים. תגיד את השם האמיתי שלך. גולדשטיין. גולדשטיין. טוב, אבל אני כפי שאתה... שעיהו גולדשטיין. טוב, האמת היא שאני הרי יליד ירושלים, דור רביעי בירושלים, ואני זוכר שבכיתה שלי הייתי אני ועוד ילד אחד, האשכנזים היחידים. באופן טבעי פיתחנו מבטא מזרחי. פיתחנו, כבר אמרת חט, עין. ההיגוי של הגשש היה ירושלמי, וזה ממני. העברית הירושלמית היא מין תערובת, בליל של עברית, ערבית, יידיש, ספניולית. פאטמה, אש של טרווי, עדה. אש, או פרמל הפנטר חליכו של ער. תסגרי את החלון שיכנס אוויר. קייזה, קומוסטס? מרסי, באמת מרסי, תודה בואי, נוסענו כתסטס. מה נשמע? אוי, התעוררת סוף סוף. מזמן, מזמן. רוצה הכסף. תקה, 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 לא כסף. לא קרה בנקוטס, קרה לא 1,500 דירותס להחזיר את מתחת המזרונס. זה אתה אותו חכם הימון הידוע בתור ראש וראשון לכל רופאי ירושלים.
מה, זה בושה? ירושלמי זה דבר שאתה נולד איתו. אתה ירושלמי, אתה ירושלמי. במחשבה, בחלומות, אתה ירושלמי. ירושלמי לא חולם כמו תל אביבי. תגיד לי מי אתה ואומר לך מהו חלומך. תגיד לי מי אתה ואומר לך מהו חם מרדכי. שים לב, זה לא חכם מרדכי, זה חם מרדכי. חם, ככה היו אומרים, שם חם מרדכי. אתה מבין? כל מיני דברים כאלה... תשאל את לונה אשתי, עדה, חלמנו? חלמנו. כל מיני שזה אופייני מאוד מאוד אופייני לירושלמים ככה לדבר. כשחיפשנו דמות, לא חיפשנו בדיזינגוף, לא בקאמרי ולא באבימה, אלא בילדותי. דמויות שהיו משכמן ומעלה, חליפות שבת שחורות, שרבול מפורר, ישבן מבריק, חולצת שבת נקייה. שום דבר אינו מומצא, הכל נדלה מן הזיכרון. אז הוא פשוט בנה את זה לפי הדמויות האלה. שייקה לוי משיב לשייקה אופיר לזיכרונות ילדות משלו. כשלוי הגיע בגיל 4 ממצרים, משפחתו התיישבה כאן בשכונת התקווה. אבל שייקה הקטן נשלח לבדו לקיבוץ עין כרמל, שם הוא גדל כילד חוץ. בקיבוץ השם שייקה הוחלף לשייקה, ולוי נטמע היטב בתרבות האקורדיון והסנדלים. אבל עכשיו, לחזרות של הגשש, הוא פתאום מביא שיר בשפת ילדותו המשכחת. מאלי וולתי לו מגני ורחתי לו يا واد الفلفيلو وقالي وقلتي له يا واد الفلفيلو يا واد الفلفيلو فلفيلو فلفيلو my love is like fresh air. גברי מתחבר למסלול שאופיר מתווה ללא קושי. בתוריו ברחוב האגס, זה שגידל כל כך הרבה בנאים לתרבות העברית, נמצא בדיוק בסביבה ממנה מביא אופיר את שפתו ואת טיפוסיו. גברי אפילו מופיע בירושלים, במועדון בקחוס, עם ערב שירי האסירים שהוא אסף. ומתוך הערב הזה, הוא מציע לגשש את התשובה העדכנית לחת והעין הסמכתתיות, את העברית של המזרחים החדשים. הוא מביא לחזרות שיר של חייל מבית שען בשם אלברט סבג. עוזי, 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 הוא לא נקי, נקי, דפקו אותי, דפקו, מסדר נוסף, נוסף, הרב סמל, סמל, הפלוגתי, גנתי, שלוש לירות, הכניס אותי. שש לירות הכניס אותי, רק חייל יכול להמציא, שיושב בבית סוהר. זה לא ישב משורר, לפי דתי. 30 ימים בשלט חצפות בגלל עוזי אני דפוק. אותו כישרון שעזר לשייקה להיקלט בקיבוץ עוזר לפולי לעשות את הדרך מיפו לפנימיה החקלאית של הכפר הירוק. פולי לא תורם שיר לתוכנית הראשונה, אבל יכולותיו הקומיות המופלגות יככבו במערכונים. שע. גם אתה יליד הארץ? לא, אני מהתפוצות. מהתפוצות. ואתה אהרון? אני אותו תפוצה שלו. חצי כדור הארץ יכולים להשתייך לאותה תפוצה, כשמי שמבודד זה האשכנזי. אבל גם האשכנזי הוא לא מוגדר. הוא לא רומני, הוא לא פולני, הוא לא הונגרי, הוא כלומר אוסטרו-הונגרי. אנחנו שנינו באנו מצ'כוסלובקיה. כאילו שאתה יודע איפה צ'כוסלובקיה. מעניין אהרון, איפה זה צ'כוסלובקיה? איפה זה צ'כוסלובקיה? מה, אני גלובוס, אני אראה. לא שמרו את הקול הזה קודם, אולי הוא כמעט לא היה קודם. אנחנו מדברים על 63, העלייה הגדולה הייתה בכם מ-56. עלייה גדולה ממרוקו למשל. ברגע שהחבר'ה האלה הגיעו לצבא אולי, אז הגשש נותן לזה ביטוי. המהפכני זה שהם הביאו אותי להזדהות עם רפי לירי. רפי זה בחור טוב. כן. חיית הענן שלי זה, אני מכיר אותו מילדים. אנחנו אותו שכונה, גם כן היינו הולכים יחד בית ספר. כמה זמן? שבועיים. זה נכון שזה לא הווי שאני צמחתי איתו, אבל הם לימדו אותי לאהוב את ההווי הזה. כבר במערכון הקדום הזה, מסמנים הגששים את חלוקת העבודה ביניהם. החלוקה של הקולות ביניהם גם הייתה, גם כשהם דיברו, שייקה פולי גברי. אתם התחלקו גם
מוזיקלית, מדהים. כמובן ששייקה, אם יש חכם ספרדי, זה יהיה שייקה. תוסיף עוד 12% מע"מ. מה זה מע"מ? מס ערך מימון. הוא מכיל כל הזמן סתירות, בכל התנועות שהוא עושה. הוא מאוד גברי, כי הוא גדול כזה. הקול הנמוך הזה. אהלן, אבס. הליקופטר. הרמתי אותה בשביל לשים אותה על המיטה. התחלקה לי מהיד, נפלה. נעלבה בראש, ברחה. יש בו משהו גם מאוד מאוד נשי. אחרי שהייתי מסאג'יסטית בעד בידיים, גם גננת אני יכולה להיות שאני יכולה להיות. והוא מאוד, יש בו משהו מאוד מאוד גס, אבל גם נורא נורא חם. תשב למה שאם לא תשב עכשיו, אתה תשב אחר כך. ואם תשב אחר כך, אתה תשב ככה שתשכח איך עומדים ככה. אתה תיתן לי את הכבוד המגיע לי ככה. ואם יש אציל פולני, זה יהיה פולי. לבנטין שכמוך נעשיית. נפשק רב, חולר, נפשק זונה, נפשק זונה. או, הצהרות זה פולי. נכון, קיבלת, לקחת אותי בספר, בספר. מאוד וירטואוז, אני זוכרת שגם שאלו אותו פעם, איך זה שאתה אשכנזי ומדבר בחטא? אז הוא אומר, צריך להסתדר בחיים. טוב, אני מה יש לי לעשות באמריקה? אני, כל המשפחה שלי בפתח תקווה. גברי הוא תמיד סקנד דרייבר, אולי בגלל המידות שלו. גברי זה זה? וטראבל. יאללה, תתנענעו, יא מלוכנכים, אם לא תקחו את האליפות, נשרוף לכם את המועדון. למה אתה טועה? כמעט תמיד גברי נראה לי הוא סוג של קורבן. אני גם רציתי לשאול בהזדמנות. ישנה אפשרות להוסיף לי כמה סנטימטרים לגובה? אתה שם את שייקה, גברי ופולי ביחד, וזה עושה קק ויוצא אש. אבל ב-1964, הקהל הישראלי עדיין לא נדלק באש הזו. הגשש בהתחלה לא עבד. האגדה מספרת ש... פאשה הזמין את הוועדות התרבות אז היו באים של הקיבוצים, הזמין אותם לסנטר הכפול לראות את הגשש החיוור, הם ראו, קמו, הלכו, ושום דבר. לא טלפון אפילו, זה לא טוב, אנחנו לא ניקח את זה, שום דבר. פאשה אגב, אלוף המאמינים, הוא החזיק אותם, הוא היה הדבק פאשה. ואני חושב, שאלמלא הוא ב-63, שלא בקהל כל כך הסנטר הכפול, והוא הבטיח להם שהוא ייתן להם חודשית כלשהי, משהו, בכדי שיהיה להם איכשהו לגמור את הלאכול, ופאשה אמר, זה מוצא חן לי. התעלמות התרבותניקים של ההתיישבות העובדת דוחפת את הגשש לזרועות קהל, שעד לאותו רגע ספק אם בכלל נספר בפוטנציאל רוכשי הכרטיסים. השיר שנלקח מאלברט סבג חוזר לבית שאן, ולשאר העיירות של הפריפריה, מקום בו החליפות של הגשש מתקבלות באהבה. הייתי בן 16, משהו כזה, גרתי אז קיבוץ גלויות בתיסליב בשכונה למטה בעיר. ואתה שומע ברדיו משהו חדש. אך יא שרה, יא עיני, יא רוחי, כפרה עלייך יא שרה. והצלחתי לארגן כסף ולכנס לקנות כרטיס להופעה של הגשש החיוור, נכנסתי לשם, זה היה מרגש לראות אותם, שהיו באים עוד פעם ולא היה כסף. אז אתה רוצה לשמוע אותם או בדמיון שלך לראות אותם. הייתי נצמד עם האוזן לקיר. וכעד שהם פוגשים בנדודיהם בפריפריה, הם מעבירים יד לבמה. בתוכנית הבאה הם מזמינים שיר מירון לונדון, שכמו רבים משירי התקופה, מריח צרפתי. אבל הפעם, ז'קלין וסימון לא מגיעות מעבר לים, אלא ממספרה בבת ים. פעם, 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 פעם. שמעתי. מעיד על תחילת המסע של הגששית אל לב הקונצנזוס הישראלי. במערכונים של תוכנית ד', שמה ההגיוני של התוכנית השנייה, הגששים גם מחדשים מערכון של הכותב הוותיק הייבלום, שבוצע לראשונה על ידי להקת הסמבטיון של ברלינסקי ומוטקה בן זאב. הנה הבאתי לך את המים. תודה רבה, דוקטור. אל אלוהים, איזה צבע אתה עושה לי? הלו, אני ביקשתי ירוק בעיר ואתה עושה לי כחול כהה? מה אתה עושה? ריבונו של אלוהים, מה אתה עושה? אני ביקשתי ירוק בהיר, ואתה עושה לי כחול כה... הלו, סילבה לשלום, זה דוקטור ליכטי. סילבה, אני מאוד מצטער, אני לא יוכל להגיע היום. עושים אצלי רמונט.
סילבלה, עשי לי טובה קטנטנה. תמסרי למיה שתתחיל באגם הברבורים, שתמשיך אולי באינטרמצו, ואולי, באמת, אולי אצליח להיפנות לפינל. הסיידים ושיר הטלפון יהיו הלהיטים הגדולים של תוכנית ד' התוכנית האחרונה שאופיר יביים לגשש. הוא ייפרד מהם רגע לפני האולמות הגדולים, רגע לפני ההצלחה הגדולה. אנגליה את אות האימפריה הבריטית. כתגובה לכך העניקו פשנל, חיים טופול ואורי זוהר מעל מדרגות קולנוע מוגרבי בתל אביב את אות האימפריה האוטומטית לשלישיית הגשש החיוור. לא בטוח שהגשש הם הביטלס שלנו, אבל אם כן, אז בקיץ של 67 הם יוציאו את הסארג'נט פפר שלהם. הרבה ממניות השדרוג שייכות לאיש שיחליף את אופיר, עוד בחירה מפתיעה של פשה. בינואר 67 עקבו יושבי קפה פינאטי בדריכות אחרי היוצאים והבאים ממשרדי התיאטרון העממי הסמוך. ב-18 לחודש אישרו העיתונים את השמועות הפנטסטיות שהתרוצצו בקפה. ניסים אלוני יכתוב ויביים את התוכנית הבאה של הגשש החיוור. ניסים אלוני היה המחזאי הכי גדול בארץ. התחיל בהבימה, באכזר בכל המלך. הוא מקים את תיאטרון העונות יחד עם יוסי בנאי ואבנר חזקיהו, חיסקי, ועושה את ההצגה הכי יפה שראינו בארץ. אם אתה שואל אותי, הנסיכה האמריקאית. ראיתי אותה אז כנער, ואני זוכר שהייתי המום. ססיליה, צוואר ברבורים חיוור, נפצי גזרי העץ המתפצחים, בקבוק הרום, גבי חרם, משפטים שהם שירה. המילים, הקסם והמילים. ואני הייתי אומר למישהי באיזה מחזה של ניסים אלוני ששתפתי, תחפשי איזה חושך ותחכי לי שם. היה לו ראש, מה אני אגיד לך, שונה. זה שלא רואים אצלי את השפם, זאת לא אומרת שאין לי. זלדה פוציניו, האם עלית סוף סוף לפלסטינה? ואז יש קריין, ארץ קטנה באפריקה משתחררת. קנאים מאוד, הרבה פולקלור. אמרו לי, מה הבאת? אמרתי, בונים קפיטריה מלמעלה. אמרו לי, לא, לא, זה יותר מדי אבסטרקט. תכניס את זה למחזות שלך. לא רצו להציג את זה. בכוח, הכרחתי אותם. בית רב קומתי, ועליו למעלה תתנוסס הקפיטריה, והיא תגרד את השחקים של טבריה. 10 קומות ומגרד? אולי בלילה שהשחקים יורדים. עכשיו, זה שיבוש, אבל זה... השמש יורד, מה, אני לא יודע איך, יש שם כסף. בספרדית אומרים בובו די טבריה, טיפש מטבריה. לנו אהבלון, היה מושג שהוא מטבריה. כמו שאומרים חלם, נכון? זה חלם. הוא ראה בזה כאילו בטבריה חלמאים, אנשים נאיבים, אנשים של סמטאות. וכשאני נזכר אפילו היום בגעגועים רבים, איך שייקה, פולי וגברי היו נכנסים לאט לאט לבמה. כל אחד לוקח את הזמן שלו, לא מדברים, לא מדברים. ואחרי כמה שניות טובות, אומר לו פולי, טוב, אז אין לך איזה... מלפפון ספר. למה, אתה לא הבאת? הבאתי ואיננו. פולי הולך על הבמה ומחפש מה לעשות, וכל הזמן גברי אומר לו, למה לא תשב? זה רעיון. תשב. גם זה רעיון. והוא לא יושב. למה אתה רמת? תשב. זה רעיון. והוא לא יושב. למה לא תשב איתנו? זה רעיון. הזמן ואיך שאומר את זה פולי. והחזרה. הבהלות שלהם היו בעיניי הכי יפות. נדמה לי גברי ושייקה אומרים לפולי, הוא אומר, מה פתאום אני אחיה מתחת המים? אני מוקף מים? אז גברי אומר לו, אתה יש לך פחד אוויר? למה אתה שואל? מה זה למה אני שואל? אני שואל למה שעכשיו אתה יושב על הכסא ואתה מוקף אוויר. אתה מפחד? ופתאום פולי מגלה שהוא מוקף אוויר. הדבר הכי קרוב לזה זה בקט. הם מחכים לגודו. אתה יודע, אנשים בקפיטריה בטבריה, גם, אתה יודע, זאת אומרת, אולי הם לא מחכים לגודו, אבל החיים כמשהו שקורה ולא נטולי עלילה, נטולי מטרה. אבל עיקר כוחו של אלוני הוא כאמור בשפה. מפגן הכוח הזה... קוסם זורק כדור באוויר.
עד ניסים אלוני, רוב השירים של הגשש באמת היו תרנגולים קומפקט. שירי המערכון שלו יוצרים ללהקה סגנון מוזיקלי מובחן משלה, סגנון שמגיע לשיאו בשיר הנושא לתוכנית השנייה שאלוני כותב לגשש, במידה רבה שיר הנושא של תופעת הגשש כולה. קנטטה, השוואר. רננו הצדיקים שירו שיר חדש, עם שיפוט נעים יממה, קנטטה לשווארמה. טוב, מה זה קנטטה? טוב, קנטטה זה, זה שיר הלל ושווארמה. הנה, אתה רואה את, ה, את ה, הניגוד, את הקונטרסט הזה. השווארמה מהי? שאלתם, מה עניתי לכם? פלא פלאי השיפוט. ותחים לתחים של בשר כבש מטובל בכל מיני תבלינים בכל התבל. וגם כן פה ושם נדחי תרנגול הודו. זה בשביל הרווחיות. שמע, זו הייתה תקופה של שווארמות ומילקבר. זה היה הכל דברי חלב. זה סיפור רומאו ויוליה, כן? במציאות יהודית. רומאו זה בשר ויוליה זה חלב, או ההפך. זה חבר'ה משווארמה מול חבר'ה ממילבה, והוא רוצה להתחתן עם ג'נטיל. זאת אומרת, שפות שופת אחינו מאיר. ועל מי, אחי? על מי? איך יבא? ג'נטילה. ג'נטילה? הבת של מרקו מהמילקבר. עכשיו, זה אסון גדול. וזה דרמה ישראלית-יהודית עמוקה. עכשיו, זה שפתח שווארמה, כולו רועד שלא יפתחו לו מסביב משהו חדש, שלא ילכו, למה? מי שאוכל בשר, מי שאוכל חלב לא יאכל בשר, או משהו כזה, וצריכים למהר. מה זה חשוב, שווארמה, מילקבר, העיקר שיהיה שווארמה. טוב. אבל השווארמה והמילקבר שייכים כבר לתקופה שאחרי המלחמה. כמובן שיש מלחמה בסיפור. אין אגדה ישראלית בלי מלחמה אחת לפחות. שלום לכם. שלום, שלום. זאת המחלקה לשחרור מכוניות מגויסות? כן. זה המחלקה. הצגות ההרצה של סינימה גשש, התוכנית הראשונה של אלוני, נופלות על ההמתנה לקראת ששת הימים. פשה מיד לוקח את גששיו להופיע בחזית. האגדה מספרת שאת מרתון ההופעות שלהם בחזית הדרום עושים הגששים במכונית מגויסת. איפה המושבים? אין מושבים? אין מושבים, אתה יכול לראות בעצמך, אין מושבים. היו מושבים? ישבתי לבד באוטו, ופרצתי בצחוק שפשוט לא יכולתי לנהוג. היה רדיו? בטח שזה אוטו עם רדיו, מה אתה עושה צחוק? מה עם הרדיו? החבר'ה לקחו לשמוע חדשות בעמדה. גייסו לנו את המכוניות, אני לא יודע, אני לא הייתה מכונית, אבל אני נסעתי במלחמת ששת הימים במכונית של מישהו שהמכונית הזאת גויסה, והמערכון כאילו ידע בדיוק מה יקרה למכונית הזו, כי המכונית לא נשאר ממנה זכר בסוף המלחמה. תגיד לי, המנוע בסדר? אני קונה את המנוע ככה בעיניים עצומות, כיף זה? הקהל הרי כבר יודע, אחרי הדבר השלישי שכבר איננו באוטו, שגם כל האוטו איננו, אבל הוא שואל, לא יוצא מהאולם. הוא יושב ומקשיב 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 ומקשיב. אין מנוע! אין מנוע? אין מנוע! היה מנוע? היה מנוע! היה בפנים! כל המערכונים האלה, אתה רואה את ההוויה הקיצית הזאת שבה תמיד יש את המלחמות האלה, את המבצעים, את הגיוסים. זה בעצם, יש פה איזה מין מחאה שקטה, איזה מין מרד כזה, קטן נגד כל ה... זה קיץ במובנו הגיהנומי, יותר גיהנומי, שלוקחים לך את האוטו, ואין מנוע, אתה צוחק עם זה, בכל הבלגן הזה. איפה היחידה? זה היחידה? לא, אני שואל על כל היחידה. הוא יחיד, אני יחיד, שנינו יחידה. באמת מציגים צבא שאתה אומר, וואי, איך ניצחנו? איך ניצחנו? איך ניצחנו בכל המלחמות אם זה הצבא? וואי. ואני חושב שהמציאות הרבה יותר קרובה למכונית המגויסת מלמבצע יונתן. האימור של פשה על אלוני הצליח מעל ומעבר למשואר. אפילו הדוקטור גמזו בכבודו בעצמו כותב. שלישיית הגשש החיוור חייבת חוב צמיתות לניסים אלוני. אך השלישייה מחזירה לו ולקהל ריבית דריבית של הנאה טובה וטעימה כארוחה מזרחית עשירת תבלינים המקונחת בקפה טורקי. אל נניה סנובים פזבדו אינטלקטואלים. נחבב ונעריך את שלושת הגששים.
ואחרי שלב מסוים, זה כל כך הצליח, שהייתי קורא לזה, הם הפכו לידיעות אחרונות של ההומור. מה זה ידיעות אחרונות? משהו שפונה, שנגע באיזה נקודה שמדברת אל כולם, לא מעליב בעצם, משתדל מאוד לא להעליב יותר מדי אנשים, וזה מצליח, ולאט לאט זה קיבל, זה כבר כתב את עצמו. אלוני נפרד מהגששים ב-1970, וחוזר לתיאטרון הרפרטוארי לאחת התקופות הפוריות בקריירה שלו. הגשש לא מאמרים הפעם, ופונים למחליף הטבעי של אלוני ושל אופיר גם יחד. האח הגדול של גברי. מי שתרם הכי הרבה לעצב את הדמויות של הגשש, אחרי זה גם הפכו לדמויות הכי חביבות על הקהל ושהכי יפיינו אותם, זה יוסי בנאי. עם כל הכבוד לכותבים, שזה באמת מוסר נכון, ומגיע קרדיט לשייקה ולניסים ולי, באמת, אבל זה הם. הרי כל טקסט הוא בעצם הצהרת כוונות אצל הגשש. אתה בא, כלום, טאבולה ריק, השולחן, אין כלום. ואז אתה מתחיל להכניס אותו לפה. ועד שזה לא יושב נכון בפה ואתה לא עושה את השינויים, אין לך טקסט. הם חלק בלתי נפרד מהכתיבה. זה מכונה הרבה יותר משומנת מהמכוניות המשומשות שמוכרים במערכונים שלהם. בטכניקה הזו מפתחים בנאי והגששים מערכון שמביא להם דן על מגור. המערכון שפרץ את השכל. המערכון שפשוט הוריד את ישראל על הברכיים, מחזיקה את הבטן ומתגלגלת מצחוק. במסגרת תוכניתנו, הקט המומחה נמצא איתנו באולפן המומחה שלנו לענייני לשון העברית. מר אברהם חטף פתח. כן, חבוב, מהי השאלה? יש לי שאלה בעברית. שאל בני ונען. לא, אני לא מנען, אני מאשדוד. כן, מה השאלה? אני רק רציתי לשאול איך קוראים לה שופשיק של הקומקום. לא איך קוראים, איך מכנים. סחבי, אני רק שצלתי בשביל הבא. כדי, או על מנת, לא בשביל. הלו! כן. זה רדיו! ודאי, ודאי. שופצ'יקו של הקומקום נקרא בעברית שיחה זרבובי. זרבנה! זין בפתח. הלו! זה רדיו? ובחתיה זרבוביתי, זרבוביתך, זרבוביתו וכן הלאה. תייח לפתח! יחרם ביתך. הקטע המומחה שם ללאג את אותו רדיו שהופך את הגשש לאלילים. ובשבת בבוקר היה יומן החדשות הזה עם המכונת כתיבה. ואחרי זה היה הגשש, איכשהו היה מגיע הגשש, לא זוכר בדיוק מה הסדר הדברים. אני לא מבינה מה זה מצחיק. אותי זה מצחיק. אותי זה מצחיק. לקט מערכונים וקטעי הומור ערך גלעד בן שחר. שבת, תמיד הייתי קם והיו מערכונים והייתי מחכה כזה כמו שאתה קונה כרטיס לוטו, ואם זה היה גשש או שייקה אופיר, אז הייתי עושה יש קטן כזה. הלו! הלו! בלומפילד! הלו, זה בלומשטיין. סליחה, טעות. היה לנו רק באוטו טייפ. אני ישבתי באוטו 3 חודשים, שמעתי בלופ את הקלטת של... ספרים, רבותיי, ספרים. כל סנדלר, מכון הנעל. חנות בתחתונים, בוטיק התחת, אפשר להשתגע. שידרו את זה כל הזמן ברדיו, בלי סוף, ממש בלופ כזה של שבתות, היו אנשים נוסעים, ושומעים את הגשש. ידעתי בעל פה כל את הרע של הקהל, שמישהי אמרה בשורה 6, גם ידעתי. פינטו! תצא רגע לגזוסרה של הבלקון של המרפסת, תראה מפה, תתעלה. היינו מדמיינים את זה, אתה מבין? זה הופעות שאתה צוחק ואתה לא יודע מה אתה רואה, ואתה שומע גם קהל צוחק. אני חושב שכשהם עשו את המערכונים הם לא חשבו רדיו. חוץ מתיאטרון, הם חשבו רדיו. ההופעה עצמה זה רק, באמת, זה רק לוודא שלא רימו אותי ברדיו. אני מניח שפשה הגאון אמר לעצמו, אלה בבית שלא באו להצגה, בגלל זה הם יקנו עכשיו כרטיס. לעומת מתחנת המערכונים ברדיו, הטלוויזיה הגששים ממעטים להופיע. כשהם צצים לרגע על המסך הקטן, הם משתדלים לעשות את זה בדרך שתישאר חקוקה בזיכרון. מים לדוד המלך, מים לדוד, מים לדוד המלך, מים לדוד. זה היה
בעיטת שפיץ בראש. זה היה לבוא למקום הכי מכובד, הכי קונצנזוס, הכי חגיגי, שכל המדינה מתיישבת, כמו האירוויזיון נגיד של היום או שהיה פעם. מים לדוד המלך, מים, מים לדוד, מים לדוד המלך, מים לדוד. כל החגיגיות הזאת, עם כל הזמרים והתזמורת הפילהרמונית הסימפונית של... מי זוכר? הם היו נורא ממלכתיים מצד אחד, ונורא היה חשוב להם להופיע באירוע של כלל המדינה, של ענייני האומה, ויש רק ערוץ אחד, ורק בשיר אחד, ולא חלילה במערכון. ומצד שני, הם רצו לתת את הטוויסט הקטן הזה. ביים לדוד המלך, ביים, ביים לדוד. כמו שגברי היה עושה, כאלה, היה לו את הדבר הזה, שם את זה ככה, זה היה ענק, ענק. זה שיגע אותי, אני זוכר את אבא שלי גם. שאבא שלך אמר... נקרנו בבית מצחוק. מעורר געגועים. במקביל יוסי בנאי צובר ביטחון כבמאי ומגלה את יכולותיו ככותב. במהלך חמש התוכניות שהוא יעשה איתם, בנאי יוסיף את הרובד שלו לגשש. לאיזו הכמות האדירה של מערכוני בנאי, ודאי זו האיכות. בכל מקרה, אצל בנאי, הקהל יכול לזהות בגשש ביתר קלות את עצמו, את המוסכניק שלו, את הקבלן שמחר לו דירה, את השיפוצניק שמשפץ אותה, ואת הבנקאי שמלווה לו כסף כדי לשלם לכולם. אני רוצה לראות את הפנים של הבעל הרכב הזה. עושים לך עבודת יד, אתה טועה? תראה עבודה חי! במדינה הזאת כל מי שהיה פותח עסק היה גם צריך להבין בזה. תאמין לי, המדינה היה סגור בזמן. האמת, הם מציגים את ישראל כישראל, בעיקר של אנשים תחמנים. אתה יודע, לא, אני יש לי שם הכי טוב בלילמלום, אתה יכול לשאול. אני שאלתי. נו, מה אמרו לך? שאתה גנב. ותמיד, גם השילוב הזה של... הנוכל, האמפתי, אתה יודע, אחד שמרמה אותך כל הזמן. לא, זה היה טיפול 10,000, רק אנחנו מחשבים לך את זה כמו 5,000. אבל הוא גם נחמד וגם חבב אותך וגם באמת שובר את הדיסטנס. שתראה שאנחנו לא שודדים, שתהיה מבסוט. כי... וגם בבית מלחמה של פערים, יש פערים בין כאלה שיודעים... זה דוקטור פיקס על הבוכתה. המומחה שלנו לפיזיותרפיה פיזית אותנטית. לבין הדיוטות שלא יודעים שום דבר. אני רציתי לשאול אותך... עכשיו. אתם חושבים שאני צריך לחזות? בוודאי! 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 בוא ניקח את כל סוללת בעלי המלאכה למיניהם. האינסטלטור ישנו? הוא עסוק. אני רוצה לדבר עם רוזנקרנץ וגילדנשטיין. זה אין, זה היה. עכשיו זה רוזנבלום וגילדנברוק. זה פה מכון להרזיה, לא יאכל ולא ישתה שמן ישראל. אתה באת למכון הנכון. ואף אחד מהם לא רואה בעצם במערכונים האלה תפקידו לשרת את הלקוח. אז אני אעשה לי טוב, אז משהו נורא דחוף. אתה הזמנת תור? לא. הצחקת אותי. הוא נוסע עובר בגשם. הוא אומר שם במקרה, הוא עושה טובה שהוא מתבונן או עושה משהו. שאני אבוא לאמבטיה שלך? אני חשבתי שאתם תבואו אליי. מי יבוא אליך, אדוני? אתה. מי? מי שהוצג כלא נורמלי זה היה הלקוח המסכן. כמה 50 לירה? 50 לירה? 100 לירה? איך 100 לירה? שרק הגומייה עולה יותר. בדרך כלל כשאתה בא לסידורים ואתה יודע שהסידורים האלה יהיו קשים, אתה חושב שאתה האדם הראשון שהולכים לסדר אותו. אחרי קילומטראז' גששי, אתה יודע שאתה כבר חלק מהעדר. אני הייתי אצלכם היום בבוקר בבנק והפקרתי 1,500 לירה. אתה מתכוון לומר שהפקדת. אני מתכוון 1,500 לירות. אתה מזדהה גם עם מנהל הבנק הנבוך וגם עם ההוא שבא עם הפחית ואומר תביא הכסף אני שורף הבנק. חבוב, אני רוצה הכסף. זה בלתי אפשרי. טוב, רק כמו בנקוחור, זה בולע אותך, זה שואב אותך, זה גורם לך לבזבז כספים. זה בעצם, זה גם חור בראש, זה גם חור בכיס, זה גם חור בנשמה שלך. זה הבנק הזה. מר ברוך. כן. הבנק ילך לקראתך. כן. ואנחנו ניתן לך 1,500 לירות בשנה ספרות מקצועית. מה זה? תקנה ספרים. אבל אני לא יודע לקרוא. אתה לא צריך לדעת, לקרוא ברור, רק תביא לנו קבלה שכאילו קנית ספרים. ניתן לך 1,500 לירות. הבנת את זה, בר?
כאילו מדינה, כאילו עבד בישראל. הכל זה כאילו. אתם מדברים ככה ועושים ככה. יעני ישראבלו. הם המציאו את הכאילו, תראה כמה כאילו היום השתרש בשפה. אני כאילו דיברתי איתך ברגע כאילו זה. המראה המחויכת שמציבים בנאי והגששים בפני הקהל שלהם הופכת אותם להצלחה חסרת תקדים. גששמניה של ממש. הגששולוג המצוי שמיצא את התקליטים, הרדיו והקסטות יכול לעלות לרגל לאולם המופעים הסמוך לביתו ולראות את אליליו בשר חליפה ודם כדי להשתתף בטקס שנערך עכשיו באולמות ענק, אבל השתנה אך מעט מאז הימים הצפופים של מועדון הסנטר הכפול. התשע ומתענג, וכל הקהל שם מרביץ מילה במילה בעל פה. וצוחקים, כאילו אומרים את המילה, יודעים מה הפאנץ', מוכנים לפאנץ', אומרים אותו, ונקראים שוב. ספרה טובה, גברת זליבנסקי. אבל קוראים לה מועלם. כמו שמספר לך את אותה בדיחה עכשיו פעמיים, בפעם השנייה פחות יצחה. בגששים לא. ידעו בעל פה, הקהל כבר היה אומר את זה איתם, בבית החייל, אם אתה נכנס, אתה שומע את הקהל כבר, סעסה, אמרת, כל הקהל איתו. זה כמו ציטוט מהמקורות. איך אתה, אדוני, לא אומר לך עולם שהכל נהיה בדברו. נכון. זה נכנס לדם, זה נכנס ממילא, לדיבור. במציאות בלתי צפויה לחלוטין, כמו המציאות שלנו, היה משהו אחד צפוי. וזה מתי גברי יגיד, היה מנוע? והוא יגיד, היה מנוע. והוא יגיד, עשית לי כחול כהה. וכל העם חזר על הכחול כהה. ופתאום היה טוב. בן כמה הילד? הוא 6.5, מהר יום הולדת. מהר יום הולדת. בטח בר מצווה אתם עושים ב-12:15. העברית היא שפה רצינית. הייתה שפה רצינית. והעברית אחרי הגששים היא לא העברית שלפני הגששים. אני תופס אותו, מקמת אותו, מקמת אותו, מקמת אותו, עושה אותו, נקבים, נקבים, חלולים, חלולים. מה שהגששים עשו, הם העלו את זה לשפת דיבור, וזו תרומתם. ממה מורכבים חיינו? מחומרים די נחסים כאלה, מי שמוריד, הגברת יורדת עם הפח זבל, שווארמה, סיידים, חומרים ככה... חומרנים, כן, והם לקחו את זה ונתנו לזה איזה מין סלסול באמצעות השפה בעיקר. אני רציתי לשאול, כשאני עולה במדרגות והשכנה היא יורדת, מי צריך לומר שלום ראשון? זה שעולה או זה שיורד? בזמן שאתה יושב וצופה בהצגה, וואלה, נדמה לך שאנחנו עם אחד, תמיד. אצלהם כל ישראל בעצם הייתה שכונה אחת גדולה או כיתה אחת גדולה שהם הצליחו לדבר עם כל אנשים, ומדברים על כפר גלובלי, אז יש כפר גששי כזה. לא איש כפשלל יחמיץ את התופעה. ב-1976 הוא מוציא לאור את ספר הזהב של הגשש ועורך את חידון הגשש, כמו חידון התנ"ך, שבסופו יוכתב חתן הגשש העולמי. מה הוא מבקש שיחידו לו? ומה הוא מבטיח לעשות בתמורה? זהו, לך. בעוד שבועיים אני חוזר, תכיני קרח במקרר, אמבטי מים חמים, כבר לא עשיתי שנים, אוכל את הטרת של אמא שלך, אנשוך את האוזן שלך במטבח, אני מבטיח אותו. מה הם שמו בקומפוט, שיש מין הרגשה כזאת, זה די טעים אבל מזכיר את המילואים. ישבתי פשוט בשמירות במגדלים, ופשוט במקום לשמור במגדל כמו שצריך, היה לי פטפון מהסגנון שראיתם פה, ומין נרות שהבאתי, וככה הייתי יושב או עם פנס לסירוגין, ולומד את הספר הזה בשמירות במגדלים של מעוז חיים. חתן הגשש העולמי. בשנת 1976, בחידון בר המצווה, צבר 741 קולות. בני אוברהיים. במקביל מגיעים הגששים גם לסיאם הקולנועי. אתם שמעתם על הזמרת זיזי טריפו? אם הדופק מתפרע. הסיפור ביסודו מתחיל מהמילואים שלי בדרום. הייתה תקופה משום מה די שמחה במילואים. והיינו הרבה מאוד באזורים של ליד התעלה, מול התעלה, דם, רבע, סיני. אפס מעשה, המון שטות. שתי מנות ראשונות לשולחן מספר אחד. תרשו לי להמליץ לכם על מנה עיקרית.
מי שהיה במילואים שהם חסרי אינטיפאדות ונטולי התשה ודברים כאלה, אז באמת יכול היה להזדהות עם הקטע הזה של הסטלבטיות וה... אז תן לשים את הראש על דיונה, תן למות... סירביה! המשפוארת! סרג'ו! סרג'ו, פנית, לא טעית. פניתי לוקח מחטות, אומר אקשן, נכנס בעיקר בקטע ההוא, ושם גם אגב היא צוחקת. שהוא מנשק את ה... נעים מאוד, מותק. את מכירה בוסם פוג'י? פוג'י. תראה, מותק, אני כבר... ואני רואה את גברי ככה כזה, ואני מתחת לס... לא אומר קאט בכלל, מתחת לטרייפוד של המצלמה. ממזרח, ישראל, המכונה מדינה. ישראל מכיר. וממערב, המצרים. גבעת חלפון מכילה גם את חזון השלום הגששי, את התוכנית שלהם למזרח תיכון גשש. גולני, אה? גם מסי. שמחזירה את שייקה, שוב, אל שורשיו המצרי. איפה אתה גר? ברחוב אל ספאח. אל ספאח? קצין כמוך באל ספאח? למה אתה לא תיקח משכנתה ותעבור לצפון העיר? האמת היא שזה היה בסוג של אמפתיה למצרים, באמת זה כן תוצאה של מלחמת יום כיפור. הם לא כאלה. אל תשכח. קפה, לפני שגולש, רגע לפני, מורדים אותך. אללה מעק, ויקטור, אללה מעק. כלומר, גמרנו עם הקטע של גורדיזיות. נפנף אותה, נשבור להם, זה... ראיתי את יעלי. מי זה יעלי? הבת שלי הקטנה. הבת שלך הקטנה פה? לא יכול להיות, נכון, סרג'ו? ויקטור, תרגע, תרגע, רלאקס. תפתח את הפה. תגיד אה. אה. אהה. זה מסביר את הכל. ראיתי אותו, אפשר להגיד, משהו כמו 40 פעם. הפת המורגנה, שמעת? לא. אתה רואה מה אתה חושב שאתה רואה. אבל אתה לא רואה מה אתה באמת חושב. לדבר כזה מותק צריך... אמבטיה חול. אמבטיה בחול? יש כאילו השפעה מקאץ' 22 או מ... מש. או ממש, עם האוהל שמורם ודברים כאלה. בגדול, לא ראו את זה. כן, מותק, אחרי שצחקנו, נעבור לחלק האומנותי. יענו, קרקר נגד קרקר. קרקר נגד קרקר או טריניטי נגד במבינו. 1980 נכנסים הגששים לעשור שלישי של פעילות עם קרקר נגד קרקר. אם אני אסכיר סיוס ינוס מינוס כיסאסו. הלו, יש מישהו בבית? אה? או? פה זה משפחת קרקר, הלו! אני באתי הום? אלי מדרים, מה אתה צוחק? אני ערב העולם מסג, אז צוחקי. אבל בשנים שיבואו, העולם כבר לא יהיה כל כך מצחיק, והגששים קצת התקשו לצחוק. בחיית פולי, כמה קיבלתם בבחירות, אה? לא עשינו את זה בשביל כסף. לא עשו לי בשביל כסף! דווקא מוטי קירשנבאום, השמאלני הכי ידוע בשוק, הוא האיש שיצליח לשקם בזריזות את מעמדו של הגשש. אני התעקשתי שנצחק על זה שהם הופיעו בבחירות. שהתעקשתי על הדבר הזה, שנזכיר את זה שהם הופיעו בבחירות. היה צריך להכניס, לתת איזה סוויץ' קטן. ברור! בוא תראה מפה, תתעלה. מהגששים, אה? אהלן שייקה. טוב, עצמך, שייקה, תגיד מה אתה עושה, צחוק מני? מה קרה? מה זה, הלך האוטו.
מה הלך? הלך המנוע! היה מנוע? היה מנוע! הכוונה לא הייתה לעשות רק תוכנית אקטואלית, אלא להשתמש לפחות בחלק מהמערכונים בדמויות שהן דמויות היסוד, כי זה בכל זאת צריך להישאר גשש. $5,000 ואת הבומבוניירה הכנסתם לי עמוק. ב-1990 יוסי בנאי חוזר לעמדת הכותב והבמאי לתוכנית אחרונה של הגשש, כוסות רוח שמה. האם כוסות רוח למת? כמעט. היום הקצב של הגשש לא כל כך עובד. אני הייתי בהופעה שלהם לפני איזה שנתיים בקולנוע מקסים בתל אביב, ונחמץ לי הלב. זה היום עם הערוץ 2 ועם הקצב של הבידור והפרסומות והכל כל כך... בסוג באמת של סיפוקים מיידיים וגירויים מאוד מאוד גבוהים. אין, אנשים רוצים בדיחות, הרבה בדיחות ומהר. יש לי תחושה שהקהל הזה לא אולי... הוא יהיה די עצבני אם יבוא גשש כזה וישב ויעשה את זה לאט לאט ויקח את הזמן. מה נשמע יוסף? מה נשמע? חם בטבריה, חם בחם. טבריה תמיד חמה, זה ידוע. זה בגלל הנומך של העיר. אתה יודע, אני דווקא שמעתי מאיזה שוטר שמבין שלחום יש נטייה טבעית לעלות למעלה. אם זה ככה, אז בטבריה שהיא למטה צריך להיות קריר. השוטר מבין, אין מה לדבר. החום עולה למעלה, זה נכון, אבל הוא עולה, רואה את צפת, תכף יורד בחזרה. לגששים היה פיוט. יש חמלה. בגשש יש משהו שמרני, וצריך לומר את זה. אתה יכול להגיד איך זה נמשך 30 שנה, ואפשר להגיד, זה נמשך רק 30 שנה, כי הם לא התחדשו בסופו של דבר. אחרת, היום היה נמשך 40 שנה. הגששים סוגרים את הבסטה באופן סופי ומוחלט יחד עם המילניום. בשנת 2000 הם עורכים את סיבוב ההופעות האחרון שלהם. באותה שנה הם זוכים בפרס ישראל. לא רבים מבאי מועדון הסנטר הכפול חשבו שככה זה ייגמר, אבל בדיוק על זה הם מקבלים את הפרס. על זה שב-1964 הערבוב הזה בין פולנים, יפו, מי... אפילו הציפורים עוד נוחרים על העצים. למה שלא נקבל את ההצעה של רבינוביץ'? שבת, בחייך, תאמין לי. לבד, בלי שותפים. ג'ריקן, ג'ריקן, פח, פח. לפח, לפח. תשתוק ותתעד, טוב? לסרג'ו פנית, לסרג'ו פניתה, ג'ריקניתה. כל אוקטן מלמיליאן. מאוקטן ועד גדול, נפט פה בזול.